אהלן חברים, מה המצב? כאן מאיר פיסינגר. כמו שאתם רואים, אני נמצא עכשיו בבית מלון הכי יוקרתי בעולם, בבריכה שלו. וגם מכאן אני מרוויח כסף ואני מזמין אתכם להצטרף אליי. לא לבריכה, אבל להצטרף אליי ולהרוויח כסף מהאינטרנט. להצטרף אליי ולעוד מעל 10,000 תלמידים שלי שכבר מרוויחים כסף מהאינטרנט. לא יותר מדי חפירות, רק לזמן שאני בדובאי. 65% הנחה על כל הקורסים שלי. כלומר, אתם משלמים רק 35% ואתם מקבלים את הקורס, איזה קורס שתרצו, אתם מקבלים. כל הקורסים שלי אתם משלמים רק 35%. לא משלמים, משקיעים. כי אתם הולכים להרוויח הרבה יותר מזה. אז בלי יותר מדי חפירות חברים, אני אמשיך כאן לשחות בבריכה המטורפת הזאת, ואתם תחליקו למעלה, תרכשו את הקורס, תשקיעו בעצמכם, ותרוויחו גם אתם. אולי בפעם הבאה שאני אהיה במלון הזה, נתראה כאן ביחד. אוהב אתכם חברים. ויאללה ביי.